דרכן לוחמות בתחתוניות חושפות את כל מה שנשים חושבות גבר הוא טוב כאינדיבידואל בתוך קבוצה הוא די סתום הוא קצת מטופש גברת וכך צועדות אל המאבק לא מבטרות כי זה לא משחק אין עוד כזאת הצלחה היסטורית אז נשיר שירה פולקלורית כולן יחד לנשים הידד בקנסינגטון ובילינגסגייט שם כל אישה תצעק תריע כל המדינה למין הכי חזק נשים עושות פוליטיקה שוויון זכויות מלא אני רואה שגברת פנקהרסט נכנסה עוד פעם לכלא לא עוד נמשיך עם השליטה הגברית מובטחת לנו כאן מלחמה אכזרית לא נוותר כולנו ניצג אל המאבק לא נוותר כי זה לא משחק אין עוד כזאת הצלחה היסטורית אז נשיר שירה פולקלורית כולם יחד